ירים יול, בעזר השם, לילוי נשמעת לזכרו של שלו סיגרון, זכר צדיק קדוש לברכה. אתמול הייתי בניחום אבלים, במשך כמעט שעה וחצי שם היינו. מוכרח לומר שיצאתי עם המון המון רשמים, זה היה מלמד, מאוד מלמד. קיימנו בעצמנו טוב לכת לבית אבל, מלכת לבית משתה, והחי ייתן אל ליבו. אז אני מסביר. מלכת לא הכוונה גם יותר, אלא מתוך. ערב קודם היינו בחתונה של אלון, בנימין, שבעזרת השם, שבית נאמן בישראל ושמח. שמחנו איתו. ערב אחר כך, בצהריים אחר כך היינו בבית אבל, אז אתה הולך לבית משתה, ואחרי זה הולך לבית אבל, ואתה רואה את החיים על כל צדדיהם, והחי ייתן אל ליבו. ייתן את שני הצדדים. ולמדנו הרבה דברים שם בשבעה, בהזכרה הזאת. ואחרי שאני אדבר, אני אבקש גם מנריה להגיד כמה מילים קצרות, בן הדוד, נריה, לזכרו. ואני אפתח, יש הרבה חוויות, הרבה דברים מיוחדים. קודם כל, הייתי אומר, בשלב למה נעשינו בישיבה, אני אומר ככה, שלב זכה ללמוד בישיבה שלנו, הקדושה שלנו, ואנחנו זכינו ששלב למד אצלנו בישיבה. אישיות מיוחדת, אדם למד אצלנו בערך כחצי שנה, קצת פחות משנה, קצת יותר מחצי שנה. אדם שהיה בו מצד אחד מיני ביישנות וענווה, כשהיה מדבר, הוא היה אפילו מוריד את העיניים כזה, שהיה מדבר איתי לפחות. ומצד שני היה בו חוט שדרה חזק ופנימי, וכשהוא הגיע לישיבה, הוא חיפש ישיבה שמאחדת, שמדברת בשפה של קשר, של חיבור. חיבור בתוך התורה, חיבור בזרמים בתורה. ולכן הוא בחר לבוא לישיבה ואהב את התדר הרוחני המיוחד של הישיבה. ואחר כך, אחרי כמה חודשים, אז הוא החליט שהוא מרגיש שהוא רוצה אחדות מעשית, לא רק אחדות במובן הפנימי, אלא במובן המעשי, להיות מחובר לעם ישראל פיזית, ולכן הוא החליט שהוא רוצה להתגייס. היה כמה חודשים בשדרות, משהו לא רשמי כל כך, והתגייס. האבא סיפר, אומר על עצמו שהוא לא זכה ללמוד בישיבה, אבל הוא אמר לבן שלו, אתה עושה ללמוד בישיבה, תלמד, בשבילי זה כבוד גדול שאתה לומד תורה. כבוד גדול, אמירה של יהודי מאמין, שלי זה כבוד גדול שאתה לומד תורה. אז תלמד, אני איתך, מחזק אותך. ובשלב שהוא התגייס, אז הוא אומר, טוב, יאללה, עכשיו תתגייס, הוא הולך עכשיו שתגייס לשלב של הצבא, לך על הצבא בכל הכוח, שנקרא מלא מלא, לך על זה. והוא סיפר, אז היה שם גם את הסיפורים של האבא, וגם סיפורים של המפקד, הממ, הקצין. הקצין סיפר, וככה בצורה מאוד מיוחדת, אדם ש... קוראו לו בחור שקוראו לו נווה, אדם בלי כיפה על הראש, אבל עם נשמה חיה. אז הוא בשפה שלו, בתיאור שלו אומר, מעולם לא פגשתי חייל טהור כמו שלו. הוא אומר, שניים פגשתי כאלה, וכל שירותי הצבאי, אחד שלו ואחד בדיה מרק, מאותניאל. וראיתי אדם, שאתה רואה את המניעים הפנימיים שלו, שהם נקיים, שהם זכים. זאת אומרת, תמיד יש תוספות. מכאן ומכאן ומכאן. יש שלא לשמע שגם פועל ופועם. אבל אצלו ראיתי את הלשמע, את הנקיות הזאת. הוא אומר, לא פעם ולא פעמיים הוא הוכיח אותי על דברים שאני צריך לתקן, בתוך הוכחות נכונות. הייתי עושה אחרי זה חשבון נפש עם עצמי. הוא צודק, למה אני צריך לשמוע את זה ממנו? הוא צודק. ופעם אחת, למשל, הוא סיפר שהיה... הם היו אחרי שבוע שמדבר מלחמה. שבוע מאוד מעייף ומהאנשים יוצאים בסוף ולשון בחוץ. היו באיזה בית, באיזה מקום, ויצאו, וזה ביום חמישי כבר, וישאו קצת לכלוכים. אז אמרו, הוא אמר להם, תנקו, אבל הוא ידע, למי יש כוח לקרות, מנקים פה, מנקים שם, וזהו. ואז שלב בא אליו, אומר לו, הוא אומר, אפשר להגיד משהו? שאל אותו, לא אמר לו, עדינות. אמר לו, כן. אמר לו, אני חושב שלא ניקנו מספיק. טוב, והייתי צודק. אז בא לחיילים, באמת, למה אני צריך שיגיד לי? למה צריך חייל שיגיד לי? זה באמת נכון, אחר 40 דקות.
אבל אם היה כוח, אבל הוא צדק. אז כן. וזה... אני סיפרתי שם את אחד החיילים שלנו מהישיבה, מחיל הישיבה, סיפר לי כשהוא היה בעזה, אז שהדבר שהכי כאב לו, אמר, להרוג מחבלים אני מוכן. כי אני יודע שהם בני מוות. אבל מה שכאב לו זה לזרוק את הלכלוך בחוץ. מי יאסוף את הלכלוך? הוא אומר, אני נמצא בנמר, אני זורק את הלכלוך על אדמת עזה, אבל אני מלכלך את האדמה. מי ינקה? כאב לו. אמרתי, זה בחורי ישראל, חיילי ישראל, צדיקי ישראל. גיבורי חיל, להילחם באויב, מתוך הבנה עמוקה, שככה מביאים טוב לעולם, דרך ביור הרוע הזה, והם לא מאבדים את העדינות הזאת, המדהימה, שלא ללכלך בחוץ. זה חיילים מיוחדים, זה חיילים של צבא ישראלי. אז הסיפור הזה של הניקוי, אני מזכיר את זה גם, כי נספרתי את זה גם שם. סיפר הממם שהיה תחרות, הוא היה מאוד חזק פיזית. הוא נראה צנוע, אבל חזק. כבר בנעוריו, המוקדמים, אז הוא עשה תחרויות והגיע למטר, לגוף תאילנדי וכל מיני אלופויות בארץ. במקום ראשון, במקום שני בארץ. ואז הם עשו תחרות, אז החבר'ה זה אמרו, תחרות טובה, ממם, תחרות מתח. טוב, יאללה, כל החבר'ה מסביב, שלם לך, שתיים, שלוש, שם ממם, אומר לעצמו, אומר שסיפר שם, אומר, מה אני, לא בא לכבוד שלי, להפסיד לחיה. שם ממם, זה גיבור בפני עצמו. טק, טק, 10, 15, 20, הוא ממשיך, הוא ממשיך, 25, הוא ממשיך. הוא לאט לאט כבר אני, זהו, 25, כאילו. אבל שלם ממשיך, אז אני גם ממשיך. עוד בקושי, הוא אומר, אני ממש שלם מתאמץ, אבל גם אני מתאמץ, לא פחות. הגענו לזה 30. אני אומר לשלם, נו, יש לך עוד כוח, כאילו. כאילו, אני אומר, כאילו, אני מתפלא שהוא כבר יסיים. למה אני עוד שנייה? ואז, וזה 32, שלם פתאום הפסיק. לא, זהו. הוא אומר, עשיתי עוד אחד, וסיימתי. הוא אומר, אבל אני חושד שהוא עשה את זה בשביל כבודי. הוא כאילו לא רצה, בגלל הצידות, הדינות שלו, הוא לא רצה לנצח. מסתכל על האבא כזה, אז האבא מחייך ככה מהצד. הוא אומר לי, הוא סיפר לי על זה. גם האבא, משום כבודו של הממם, לא אמר כלום. אבל נרמזנו. הוא אמר ככה מהצד, שהוא היה בדרך כלל עושה לפחות 40. אם לא 50 שעשה בנעוריו, עוד יותר. אז הוא עצר ב-31. זה סיפור שגם בנעורים שהוא עשה, הוא הגיע למקום שני. למה לא הגעת למקום ראשון? למה, אני חלוט הראשון? תן לאחרים, תגידו את הכוח הזה. עד גברים, שהתחרות זה... זה משהו בתדר הגברי, לנצח, אז המקום רגע, המידות, אז זה סיפר ככה בהתפעלות, הוא אומר, סיפור, אירוע, אירוע שהיה. גם צבאית הוא היה מאוד חזק, היה מאוד, אז שם אותו בפיקוד, לא, הוא רצה ללחום, הוא לא הסגור בפיקוד. יצא באמצע הקורס, היה מוכן לקבל עונש, הוא רצה ללכת להילחם, בפועל. אז אני היה בסוף נגביסט חוד, מחוד עם המקלע. במסירות עצומה, יש את הסיפור הזה שהיה יריות באחד הבתים שהם נכנסו, באחד החצרות, הוא נשכב על חייל אחר ושם את הכסדה שלו על החייל השני. לא הסכים, אני שומר עליך. אבא סיפר שהוא סיפר את זה גם בהלוויה, גם שם, בישיבה, בעריכות רבה, שהוא כבר מראש השנה הרגיש בתוך תוכו, שזה לא שאלה של אם, זה שאלה של מתי. לא כולם מרגישים ככה, כולם חוששים, טבעי שכולם חוששים, אבל... בניסוח חריף כזה, זה ייחודי. הוא אומר, זה רדף אותי, הייתי במתח עצום, וכל דבר, אומר, כל דפיקה בדלת, אני לא אסכים שדפיקו בדלת. מי שדפק, צעקתי עליו, מה אתה דופק? מה אתה דפקתי? לא, לא, אני דפוק. ועכשיו התקשרו אליי, עם איזו הודעה, שעה צעקת על מי שהתקשר, מה אתה מתקשר? מה, רק התקשרתי? לא, אל תתקשר. הוא ממש היה, אבל מה? עם כל הפחד העצום שהוא חי בו, והוא הרגיש שהוא עם מועקה פנימית עצומה, כל פעם ששלם היה אומר לו, אני נכנס ללבנון, מה היה אומר לו? הוא לא אומר לו, אל תלך. הוא הולך, תקה בעמלק. תנצח אותם, תקה בהם. לך תקה בעמלק. ככה כל פעם, תקה בעמלק. אהבתי, תקה בעמלק. פעם שנייה, פעם הוא נכנס, לך תקה בעמלק. פעם שלישית. תעצור את העוצמות, לך, תלחם. תקה בעמלק. ככה הוא אומר לו, זה הלשון שלו. אחר כך, כשדיברתי עם אבא, אחר כך, אמרתי לו, המילה בעמלק זה מכוון, זה כאילו, אני בטח מה, יש לנו ברירה, מי יכה בעמלק? תראו אותי, עם העוצמה, הלחישות. הגבורה הזאת, אמר, של חיילות של בית דוד, להילחם ברוע, זו עוצמה. אבא סיפר שם, שבשמחת תורה, שפעם האחרונה שלו הגיע,
אז הוא אומר, הוא לא הסתכל לי בעיניים, ואני גם לא הסתכלתי לו בעיניים. כאילו, עכשיו זה לא קורה בדרך כלל, הפוך. מראה איזה רגע בינינו, בשמחת תורה היינו בבית, ואני כאילו, אני אסתכל מהצד, אני לא מוריד את העיניים, אני מוריד את העיניים. איזה שנייה. אמרתי לו אחר כך שעל זה נאמר ולכו שניהם יחדיו. יש פה אגדת יצחק, הוא אומר, לא יכלתי להגיד לו כד ואני אכד בראש שנה, לא אמרתי את המשפט, דילגתי לו כד ואני אכד, דילגתי לו תוקף. והאימא סיפרה, מיד שם סיפרה, שהוא שאל אותה לפני כן, מתי זה אגדת יצחק? קורא לו שלב יצחק. מתי זה אגדת יצחק? מתי הפרשה של אגדת יצחק? ככה הוא שואל את אימא שלו. אמא שלו אומרת, לא יודעת, לא יודעת, לא יודעת. ואבא דילג על אגדת יצחק בראש השנה. ואני אומר שבאותו רגע, ואני כל פעם אומר לו, תכה בעמלק, והוא אומר, אני נלחם בחוד הכי, אני רוצה להילחם בקצה, בפועל, לא בפיקוד, לא, אני אלחם. אני אומר שהשבריר שנייה הזה, שלא מסתכלים אחד לשני, כאילו יודעים, בתוך תוכם, שיש פה איזה מסירות נפש, זה נאמר בלחוש שנייה מיחדיו. זה הקטע. אתה רואה כמה אבא קשור לילד הזה, כמה הוא קשור, אתה רואה את זה, כל השיח הזה, ההורים, האחים. אחרי זה הסבתא אומרת, כמה אני הייתי קשור על הנכד הזה, והדוד אומר קשור. עולם שלם. אתה רואה, האבא דיבר, אתה רואה את העוצמה של האהבה של הילד הזה, ומצד שני, צריך להילחם. צריך להילחם. ואתה רואה מה זה הקטע יצחק של דורנו. מתוך הבנה, והכרה, ומסירות נפש. זה קדושי ישראל, גם הבן, ודאי, קדוש צדיק וקדוש, וגם המשפחה. איזה גדולה, פנימית, רוחנית, נשמתית, בשביל להגנה על עם ישראל. עכשיו אני ככה למחק קצת החוויות, אבל זה החוויות עמוקות. אני רוצה להוסיף עוד דבר, שאירוע שהתרחש תוך כדי הדיבור של האבא, אתה יודע, מגיעים לישיבה, ספרת אחרי, למי שנסע איתי, תמיד זה אירוע מאוד דינמי. מי נכנס, מי יוצא, מי מדבר, מתי מדבר, איך מדבר, איזה אנשים באים, האינטגרציות שמתרחשות, זה מאוד מאוד דינמי. כל ישיבה. זאת אומרת, יש ככה כזאת, איך דברים מתרחשים. כשישבנו שם אתמול, אז היו שם שני קצינים, היו שם כמה קצינים מהצבא, ממהם שלו, ועוד שני קצינים שיושבים שם, ואבא מדבר. ואז הוא אומר, כחלק מהמורכה שלו, הוא ברח, אומר, אני ברחתי מהדפיקה בדלת. פשוט ברחתי, אמרתי, זילו ידפיקו בדלת. כל מי שזר מסביב הבית, מה אתה עושה פה? מה אתה עושה פה? וכאילו, שאני, הוא לא מרוב המתח שהוא יבוא. והוא אומר, הבא אחד אזרחי, דפק על הדלת, אתה אומר, מה אתה עושה, אתה צריך משהו? לא, הוא התחיל לסובב בחוץ, אתה צריך משהו? לא, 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 לא צריך, לא צריך, אני... ואז הוא דיבר כמה הדפיקה בדלת, כאילו, ואז תוך כדי שהוא מדבר, אחד הקצינים אומר שם, זה הייתי אני. עכשיו, היה לא נעים, כי זה כאילו, הוא כאילו הסביר איך הוא בורח מהדפיקה, ואיך כאילו הדפיקה עודף אחריו, וכאילו הם הדופקים, זה היה אירוע כזה עדין. ואז הקצין הזה אומר, זה לא היה נעים. אני הייתי אני, ואני בדקתי כל כך שזה אתה, כי לא כתוב בדלת אצלכם בכלל איזה משפחה. עכשיו, הוא אומר שהתלבטתי לכתוב על הדלת, לא לדפוק. הוא אמר, לא רציתי לכתוב, לא לכתוב. אני אכתוב, אז זה גם בעיה. לא אכתוב, גם בעיה. אז לא כתבתי כלום. וגם לא שמתי את השם של המשפחה, כי זה צ'יפוץ, אבל אני לא שם. אז הוא אומר, אני לא יודעת, זה אתה, אפשר, אסור לנו לטעות. אז איך נדע אם זה אתה? לא כתוב שזה במשפחה שלך. אז דפקתי בשביל לדאוג. אתה שאל אותי בסדר, אמרתי בסדר, לא דפקתי, אפילו עמד שם בצד. עמדתי בצד. עכשיו, זה אירוע מאוד עדין, כי עומד קציני הנפגעים. והוא מדבר מבחינתו מה זה הדפיקה בדלת, וכמה זה... זה אירוע מאוד, והמסכן הקצין. ואחרי... שמונה דקות שהיה ממשיך לדבר, הוא אומר, אני יכול לומר משהו, אבל לאלה שיושבים פה. הם עושים את העבודה הכי קשה בצהל. הם מלווים את האנשים, הם דופקים ברגישות, הם עושים... איזה צדיקים, איזה תיאורים. אתה רואה את הקצין הזה מחייך? אבן הגולה מעל ליבו. אתה רואה, זה היה אירוע מאוד מרגש. קודם כל זה שם איזה זרקור על התפקיד הזה. להודיע, איך מודיעים, מי מודיע, איך עושים את זה. שהיה פה שבת בקריית אונו, של חברי קריית אונו, דיברתי עם קצין אחד כזה, קצין נפגעים, שזה אירוע מאוד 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 משמעותי, איך עושים ומה עושים, וכל רגע ושנייה נצרב פה, והכל רגיש ברמות מאוד מאוד גבוהות. הוא סיפר אבא שמצמדו אליו אחר כך כמו ליוונים, איזה יום שלם לראות שהכל בסדר. אז הוא דיבר בשבחה, ראיתי, אני אומר כאילו באירוע הפנימי של זה, איך מצד אחד יש פה את הבריחה מהדפיקה ומה זה אומר, ומצד שני הקצינים שזה התפקיד שלהם, ומצד שלישי, וכמה שהוא, בסוף אתה מבין את המקום שלהם, התפקיד שלהם, כמה זה,
אתה רואה יהודים שיראים לך רחוקים, אבל כשאתה רואה להם שהוא צדיק וטהור, אתה רואה את החיוך נמתח, ואתה רואה את הנשמה מתעוררת, אתה רואה את הטוב הזה שפורץ אצל בני ישראל, זה כל כך היה חזק. אני חצי מהזמן דמעתי מפה, דמעתי משם, אתה רואה כאילו זה... אחד הדברים שהוא מזכיר פה, דיברנו על המסירות שלו, על האכפתיות שלו, אז הרב יוסף, הייתם גם בקשר מיוחד, הוא כתב לרב יוסף בוואטסאפ, כמה משמעותי היה לו החודשים בישיבה, שהוא היה, והוא שמע, וכמה משמעותי היה לו שיעורים של הרב יוסף, וכתב לו משמעותית, אז הוא כתב שזה היה משמעותי, והיה לו, כל מי שהכיר מפה מהישיבה, את ההתנגדות ללשון הרע, מאוד מאוד חזק, לא להגיד ללשון הרע. אז אמרתי שם אתמול, שאלו ואהבת לך כמוך, מצד אחד, ותעשה ולא תעשה, עשה שאהבת לך, ולא תעשה של לשון הרע, שזה הלא תעשה שאהבת לך כמוך. וכמה זה חשוב, הייתי אומר, אם אנחנו בישיבה נתאמץ, אהבת לך כמוך מצד אחד, ולא, לשון הרע מצד שני, זה דבר גדול מאוד. אני הבנתי שאפילו התקשר מהצבא לשאול על אבק לשון הרע. וכמה זה חשוב, כמה זה אתגרי, כמה חשוב ללמוד את זה על לשון הרע. ועל שמירת הלשון, ועל ההלכות, צריך לדעת את זה, זה הלכות, יש שבע כללים, מה הכללים, כלל הראשון לתועלת, הכלל הראשון לתועלת, בכלל להתחיל לדבר או לא לדבר, אם אתה רוצה לתועלת או לא לתועלת, אם זה לתועלת, זה היסוד הראשון. ואחר כך, ששת הכללים של החפץ חיים, שמבדעים שאכן זה יהיה לתועלת ולא, לא יהיה לתועלת, למשל, ששמעת את זה בכלי ראשון, שאתה לא מגזים, שלא נגרם לו נזק יותר מאשר המדינה הגורם לו, וכו', וכן על זה הדרך הכללים. אבל צריך לדעת את זה, צריך לשמור את זה, צריך להתחזק, אני אומר לא נשמתו, להתחזק בזה או נשמתו, הוא מגיד עלינו. אז זה דבר גדול. הוא גם דיבר על הצבא עם מקום מאוד רוחני, מאוד מאוד אמוני. עד כדי הביטוי עשו בזה אחרי זה מדבקה, ובשבילי מדי הצבא זה מדי כהונה גדולה. מדי כהונה, הוא אומר, זה מדי כהונה, אני מרגיש שזה מדי כהונה. כמו נשמה מיוחדת, קדושה מיוחדת כזאת, שיש לה שליחות. יש לה שליחות והיא חותרת אל השליחות שלה, והיא מבינה את תפקידה, ולשם היא הולכת. זה כאילו ממש אתה רואה את הנשמה, ופה זה מאוד בולט, כי יש בו את הטהרה הפנימית הזאת, שהיא תופעה, היא הופעה, לא סתם מי אמר, זה היה תופעה, זה לא שהולכת למקום הזה ומתעלה, ובסוף מוסרת את עצמה על קידוש השם. עולה למדרגת קדוש, ובמקום מאוד מאוד טהור ופנימי. ועוד יותר, גם הוא הבין שזה מתוך תורה, שזה בא מתוך בית מדרש, מתוך ישיבה. בהתחלה הבא אמר לו, לא הייתי לך צבא. הוא אמר, לא, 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 קודם כל תורה. הוא מבין שהתורה היא הבסיס לכל העשייה אחר כך. וגם כשלעצמה, גם כשאני תורה בכל רגע ורגע בית מדרש, לא רק בשביל לעשות. אלא גם כל רגע ורגע בית המדרש עודים תורה, זה מביא אור לעולם, מביא תיקון לעולם, מביא קדושה לעולם, מביא מרחה לעולם. זה הכוח של תורה. ואחר כך, בתוך הכוח הרוחני הזה שנושב יום-יום, מתוך זה צורכים ענפים ופירות ופרי פירות. ואחר ייתן אל ליבו, אני אומר, אחר ייתן אל ליבו, אני אומר שתי דברים בזה. קודם כל לחיות. אחר ייתן אל ליבו, למה קוראים החי? החי זאת אומרת שתמשיך לחיות, עושים לחיות. אנחנו לא... עוברים על לאו שלא תתגודדו. לא תתגודדו, אז אמרנו פעם, שימו כוחה, למה לא תתגודדו? כי עם קדוש אתה להשם אלוהיך. בנים אתם להשם אלוהיכם, אתם בנים, יש לכם אבא. אתם חיים, חיים נצחיים, אתם לא עוברים. עכשיו, מי שמתגודד, הוא כאילו כל כך כואב לו, עד שהוא מכה את עצמו, עד שהוא ממית את עצמו גם כן. הוא כאילו אומר, גם חלק ממני מת איתך. זה לא אמירה יהודית. אמירה יהודית, אנחנו חיים. אתם מדבקים והשם אלוהיכם, חיים כולכם היום. לפעמים אתה לא מסוגל, זה משהו אחד, אבל זה לא אידיאל. שאתם על אידיאל, אני לא מסוגל. אידיאל יהודי זה לצמוח, זה לגדול. כמה שאתה יכול, לבחור בחיים, ובחרת בחיים. ואנשים ש... משפחות שכל מדברים על זה, יש להם בחירה. האם לשקוע ולצלול לתוך האובדן, או לבחור בחיים ולהוסיף חיים. יש כאב, יש כאב עמוק, נמצא. אבל אתה בוחר בחיים, זו בחירה מאוד מאוד ברורה. בחרת בחיים. אומר, והחי, תן לי בו, קודם כל והחי. והחי, תוסיף חיים בעקבות כל מה ששמעת וראית וספקת. תוסיף קדושה, תוסיף טהרה, תוסיף תורה, תוסיף מידות, תוסיף אהבת לך כמוך, והחי ייתן לליבו. אז קודם כל וחי. אז מה שאני ייתן לליבו, מה זה ייתן לליבו?
כי אפשר לחיות בעולם הזה בלי ללמוד. העולם הזה זה כמו בית ספר, אפשר לא ללמוד בכלום. אתה יכול לחוות אירועים ולשמוע ולראות, והכל עובר לידך, ולא נגע ולא פגע ולא קרה כלום. ואתה יכול לספוג, לספוג, ולקחת ולחשוב, איפה אני סופג את זה, איך אני לוקח את זה. הנה ראיתי פה, הנה פה בחור בישיבה, עמד בישיבה. הכרתי אותו, הנה כך, הנה תשמע מה הוא אמר. תראה את ההקמדה שלו בזה, את המסירות שלו. והחי ייתן לליבו, כשהחי נותן לליבו, הוא גדל, הוא גדל. הוא מתפתח. ואז הוא ממשיך את החיים, גם של מי ששבלה לשמי מרומים, בגלל זה מרומים, הוא ממשיך את חייו, ממשיך את האור הזה, הלאה. בעצם להמשך החיים שלו ולדורות הבאים. יהיו הדברים שאמרתי לזכרו את האור, והתחזקות שלנו כישיבה. וכמו שאמרתי גם על יקיר, עצב ותפארת, זה חצר על האובדן של איש גדול כזה. ותפארת, שמתפארים שעם ישראל יש לו, ראו בריאה שבראתי בעולמי, תראו את הנשמות הטהורות הקדושות האלה של עם ישראל. רק אני אספר בסוף, ככה משפט סיום, שבסוף שדיברנו עם הקצין, ככה בסוף, ככה בצד, קצין מתוק הזה, אז הוא אומר לנו, אז דיברנו על זה שלו, מהתורה לפני כן, אז הוא אמר, תלמדו בשבילנו. אחרי זה ברכנו אותו, כת כהנים, וזה מלמר. הוא מסתכל עליי, אבל תלמדו בשבילנו. אז זה המסר של החיילים שהם בחזית, למי שיושב בחזית הרוחנית, שעובד בחזית הרוחנית, תלמדו, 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 תוסיפו עוד אור, תוסיפו עוד ברכה, תוסיפו עוד דבקות. תלמדו בשבילנו. ככה אמר. אז נזכור את את המסר הזה של הקצין שמבין ויודע ומרגיש מה הכוח הרוחני. קח את האמרה של האבא, כבוד גדול בשבילי, שאני לומד תורה, ואת המסר של הקצין, שאומר, תלמדו בשבילי, אנחנו עם אחד, אנחנו בחזית, אני נמצא בשורת הנפש, ואתם תמסרו את הנפש פה על הלימוד, על התורה מישראל, זה המגדלור שלו, תלמדו בשבילנו. וביחד ננצח בעזרת השם, ניצחון גדול, ואמיתי וחזק, נזכה לגאולה שלמה, וכן יהי רצון, ואומר אמן. בכבוד. שלום לכולם, ברשות הרב ראש הישיבה, נגיד משהו בקצרה. נגיד משהו שאמרתי פעם פה בישיבה, אבל נכניס את זה לשלב ונספר קצת על שלב. יש את הפסוק בתהילים, צדיק התמר יפרח כארז בלבנון ישגה, שתולים בבית השם. יש הרבה פעמים, הצדיק הוא דומה לתמר. למה הוא דומה לתמר? למה התמר הוא הולך ישר עץ גדול, והצל שלו בשביל לקבל צל מהתמר, אנחנו הולכים למרחוק, אז אותו דבר ככה, ההשפעה של הצדיק הרבה פעמים, דווקא אחרי פטירתו, אז הוא משפיע עלינו למרחוק. ואיך הוא מצליח, איך הצדיק מגיע לדרגה כזאת, על ידי שיש שתולים בבית השם, שהוא שתיל בבית המדרש, נמצא בבית השם, לומד בישיבה, אבל על ידי כך הוא נהיה צדיק. אז מהפסוק הזה אפשר באמת להכניס את שלב בן דודי, היקר השם ינקום דמו, שלב, מה שהיה בו, מיוחד בו כל הזמן, שהוא היה אוהב, היה לו אהבת תורה אמיתית, והיה רוצה תורה שלמה, תורה בלי מחלוקות, תורה, כוונה מחלוקות גסות, בדברים כאלה, בזרמים, בדברים כאלה, והיה לו בישיבה קולמת לפני כן, והיה לו ממש קשה עם זה. הוא דיבר איתי כמה פעמים על זה, אמרתי לו, תבוא אלינו, פה אנחנו, ברוך השם, הישיבה שלנו, יש לנו המון המון זרמים, ומשלבים, וחיבורים, וברוך השם הוא הגיע לישיבה ונהנה פה בישיבה וישב ולמד, השתדל מה שהוא יכול. ומה שאני יכול להגיד על שלב אחר כך, מה שהוא אמר לי אחר כך, אני מחפש תורה יותר למעשה, כי זה היה משהו בנשמה שלו. בגלל זה אחר כך הוא הלך לצבא ושם הוא רצה ללכת למקום הכי קרבי שיש. עכשיו נספר כמה סיפורים על שלב, מה שאפשר ללמוד ממנו. סתם, אני, כאילו חשבתי לעצמי, ואז פתאום אני נזכר, פותח את הפלאפון, רואה את ההודעות. לפני שנתיים הוא שולח לי פתאום הודעה, תגיד לי נראה מאיפה אני יכול לקנות נוקיה C2. אני אומר לו, לא, אתה יכול לקנות אצל אהרון כהן פה בחנויות, בישיבה, משהו כזה. אמרתי לו, אבל למה? דיברתי איתו, אמר לי, לא, ראיתי את אחד חרדי באוטובוס עלה, דיבר איתי, אמר לי, למה אתה צריך פלאפון כזה גדול? תחליף. אחר אמרתי לו, בסדר, הוא אמר לך, מה אתה מתייחס לכל דבר שזז? אז אחר כך אני חושב על זה, כאילו זה
הוא היה כל כך ילד טהור, מכל בן אדם שגם מדבר איתו, לוקח ממנו איזה משהו קטן. רוצה לקחת משהו. כל דבר, הוא רוצה כל הזמן, בחור שרוצה כל הזמן להתקדם, לקחת את הטוב, בכל דבר. זה כאילו סיפור שנזכרתי שהיה לי איתו. עוד סיפור שהיה לי שערב ראש השנה פעם אחת, אחרי שהוא היה בישיבה, מתקשר אליי, הוא מתקשר אליי, לא עניתי לו, אני מתקשר אליו, לא עונה לי, ככה 4-5 פעמים, לא הבנתי מה לחוץ. ואז הוא אומר לי, נראה, רציתי להגיד לך שנה טובה, אבל הכי חשוב, רציתי לבקש ממך סליחה. אמרתי, לא על מה סליחה, אני צריך לבקש ממך סליחה, על כל השלבות שלך, המידות שלך והכל. הוא אומר לי, לא יודע, אולי פה, אולי שם, אולי פה, אולי שם. אז בסופו של דבר, כאילו, כמה בן אדם רוצה שהיה פה בישיבה, וכאילו אני השתדלתי לדאוג לו, לעזור לו, דברים כאלה בישיבה, בסופו של דבר הוא מחפש, אולי חס וחלילה פגעתי במשהו קטן, זה כאילו שלב. אז המסר שאפשר לקחת מסלב, זה נגיד עוד משהו קטן, כמה פעמים היה עבודה, הוא היה בעבודה, דיברו שם על לשון הרע, הלך לאבא שלו, אומר לו, אני עוזב את העבודה כי דיברו שם על לשון הרע. איך בן אדם כאילו אכפת לו, כואב לו מלשון הרע ומפנים את זה למעשה, מי היום היה עוצב בעבודה בגלל שמדברים שם על לשון הרע. אז זה שלב שבאמת מידות, בן אדם ממש הקפיד בן אדם לחברו, ועם כל זה, כמו שהרב יצחק אמר לנו גם אתמול בשיבה, שהוא אומר, גם כמה שיש את המידות והכל, ובין אדם לחברו, נכנס פה הקטע של הגבורה, שזה ככה זה כמו יהודי אמיתי, שיש לנו גם חסד וגם גבורה, ובצבא רצה ללכת במקום הכי רחוק, להתקדם כמה שיותר, לחלות את הרוע, וזה האמת, זה ביהדות שיש לנו מצד אחד גם את החסד, גם את הגבורה, והכל ביחד. בעזרת השם שיהיו הדברים לעילוי נשמתו, השם ייקום דמו, אמן כן יהי רצון.